אתה שואל האם סיפורי התורה הם סיפורים שהתרחשו במציאות, או שהם משל, סימבוליקה, שנועדה ללמד אותנו מוסר. למעשה שאלתך מתבססת על לא מעט יהודים שחיו לאורך ההיסטוריה, שטענו את הטענה שלך. הראשון שפרש את התורה כאליגוריה היה פילון האלכסנדרוני. הוא היה יהודי, שומר תורה ומצוות, אבל הוא נתן לתורה רובד נוסף. בימי הביניים, אחרי תקופת הרמב״ם, אם תעיין בחרם הרשב"א הראשון, השני והשלישי, תגלה שהוא יוצא נגד אלה שאומרים אברהם ושרה, חומר וצורה, וכנגד כל אלה שאומרים שסיפורי התורה הם משלים. שזו הייתה תולדה של אנשים שלא היו ראויים לעסוק בחוכמת הפילוסופיה ועסקו בה, ועל ידי שעסקו בה בדרך לא נכונה קיצצו בנטיעות ואמרו שכל מה שכתוב בתורה זה לא קרה באמת אלא זה משל, וכנגד זה כתב הרשב"א את החרם שלו. רבי משה דליון כותב שכשבחג הסוכות הגיעו בני היוונים להתייצב על השם, משתמש בשפה של ספר איוב, כלומר יהודים שעוסקים בפילוסופיה באו לבית הכנסת, והם ראו את היהודים שסובבים את הבימה בהושענות, והיו מלעיגים עליהם ואומרים שלא בכך שמחה, אלא בבשר וביין ובחוכמה ולא בנענועים. דהיינו, היו לא מעט יהודים בימי הביניים שבגלל הפילוסופיה טענו שהתורה וסיפורי התורה לא התרחשו באמת אלא הם משל. זה לא נכון. יש בתורה פשט והוא פשט כפשוטו. זה כן נכון שסיפורי התורה שהתרחשו במציאות נועדו גם ללמד אותנו מוסר, כפי שכותב הנציב בהקדמה לחומש בראשית. למה ספר בראשית נקרא ספר הישר, ולמה ספר בראשית קודם לספר שמות? לכאורה היה ראוי לפתוח את התורה ממעמד הר סיני. אומר הנציב, הוא נקרא ספר הישר בגלל אבותינו שהיו ישרים. ונועד הספר הזה בסדר עמידתו ללמדנו שכדי שהאדם יזכה לקבלת התורה הוא צריך ללכת בדרך הישרים הללו. והוא כותב בהקשר הזה על בית שני, והוא שואל שם שאלה, למה כתוב בפסוק הצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט אל אמונה ואין עוול צדיק וישר? ולמה צריך להגיד שהקדוש ברוך הוא צדיק וישר? מה? יש מישהו שחושב אחרת? אומר הנציב, זה נאמר על אנשי דור חורבן בית שני, שמי שמסתכל על החורבן לא מבין מה קרה שם, ויש לו לכאורה הרהורים. למה עשה השם ככה? הרי הם היו דתיים, הם שמרו מצוות. אומר הנציב מוולוז'ין, שהיו צדיקים וחסידים ועמלי תורה, אז אם הם כאלה צדיקים, למה נחרב הבית בימיהם? וזה יכול לגרום לומר אולי חס ושלום אין דרכיו משפט? אומר הנציב, שהיו צדיקים וחסידים ועמלי תורה, אבל לא היו ישרים בהליכות עולמים. ועל כן, מכיוון שלא היו ישרים בהליכות עולמים, היו חושדים את מי שאינו נוהג כמותם בעבודת השם, שהוא צדוקי ואפיקורוס, ובאו על ידי זה בדרך הפלגה לידי שפיכות דמים. לא היה להם בן אדם לחברו. הם היו לומדי תורה, אבל לא הייתה אהבה ביניהם. וכיוון שלא היו ישרים בהליכות עולמים, חשדו את מי שלא סובר כמוהם בעבודת השם, שהוא כופר. ועל זה בא הפסוק לומר, ככל דרכיו משפט ללמד שאין הקדוש ברוך הוא אוהב צדיקים כאלה.
הבנת? צריך לדעת שכאשר אנחנו מדברים על עבודת השם, עבודת השם היא לא רק בן אדם למקום, היא גם בן אדם לחברו, וכאשר האדם לא נוהג בבן אדם לחברו כפי שצריך, אז מקפידים עליו מאוד. ככל דרכיו משפט, ללמד שאין הקדוש ברוך הוא אוהב צדיקים כאלה. אומר הנציב מוולוז'ין, לכן ספר בראשית נקרא ספר הישר, כדי שהדברים שיתרחשו במציאות ילמדו אותנו גם מוסר.